אני רוצה להזמין את שבתאי מג'אר, ידיד יקר, משורר. זו החתונה הכי יפה שהייתי בשנים האחרונות. אין חתונות כאלה. אין חתונות כאלה. שקט, יפה, פואטי, רוחני, אוהב, משפחתי. כבר. אני אקרא שני קטעים. אחד שאמיר ורותי מכירים ואני יודע שהם אוהבים. ואחר כך קטע קצר נוסף, שאני חושב שהם לא ראו עדיין. הבוקר הוא נשלח אליהם במייל, אבל כנראה שכבר לא הייתם בבית. אחד זה נקרא אוהב. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך אהבת אדם. יכולתי לאהוב אותך אהבת גבר לאישה. אני אוהב אותך אהבת תודעה לתודעה. גוף לגוף. מילה למילה. השיר השני נקרא, לא מהשיר, אבל לחתונתם של השניים. אתם כולם כבר מכירים אותם, אני מניח, שרותי היא זמרת ואשת קול ומורה לשירה, ואמיר בין יתר הדברים הוא איש של רוח, או לפחות מחפש את הרוח ומשרה את הרוח. אז אני ברוח הזאת כתבתי משהו לכבודכם. האיש והאישה עומדים כאן איתנו, הוא איש של רוח, היא אישה של קול. צליל אינו יכול להישמע ללא רוח. הרוח זקוק למיתר כדי להיות ניגון. שנים סבב הרוח במרחב, שנים ישב. שנים נדדה בת הקול, סרבה לשקט, חמקה מרעשים. ובא היום, ובא המקרה, והם השניים פה, לחוד בינתיים, משוררים דואט ענוג לקהל ומקהלה וסימפוניית האיחוד. מזל טוב.